שתדע שבחורות הרבה יותר שחוקות באפליקציות היכרויות מגברים. אתה יודע, אני עובד עם הרבה גברים והם אומרים לי, מה, נשים חרא, אין לי כוח לנשים, זה לא פייר וזה וזה וזה. עכשיו, כל אחד בסוף חווה את הבאסה מהזווית שלו. נכון שגברים יותר חווים את הבאסה התחלתית, כי הרמת סינון הראשונה שהם צריכים לעבור היא יותר גדולה, אבל תחשוב שעוד בחורה, אמנם לא צריכה לעבור את הרמת סינון הזאת, אז זה גורם לה לפתח עוד יותר שיחות עם גברים, לצאת לעוד יותר דייטים, ולא רק לדייט אחד, לדייט שני, לדייט שלישי, ובכל זאת היא עדיין נמצאת באפליקציה. היא עדיין חוזרת לאותה נקודה שאתה והיא נמצאים שם. והיא חוותה הרבה יותר ממך. עכשיו, אם היא חוותה הרבה יותר ממך, והיא עדיין בסיטואציה הזאת, כנראה שהיא שחוקה הרבה יותר ממך. עכשיו, אני לא בא להגיד מי צודק, האם זה פייר, האם זה לא פייר. אני רק בא ואני אומר, בוא נבין את חוקי המשחק. בוא נבין עם מי יש לי פה עסק. כדי שנוכל, אתה יודע, לדעת מה הצד השני חווה, מה הוא מצפה לחוות, ולדעת איך לתת לו את זה. וזה מה שאני מאוד מסביר בפסיכולוגיה הנשית. ואם הייתם רוצים לשמוע על עוד תוכן מעניין שיגרום לכם לבוא ולהבין נשים כמו מקצוענים ופחות להתמרמר, להבין, הנה, זה המצב, בוא נעשה את מה שצריך לעשות. יש הרבה תוכן איכותי מאוד בעמוד שלי.